טובה, קיבלתי היום את מכונת אספרסו, וזה הספתח, אספרסו שוקו שאני מאוד אוהב, ואני לא צריך להוסיף סוכר, וזו מכונה מיוחדת להקצפת חלה ולחימום שלו, הדבר הכי טוב היום שיש להם. וקיבלתי מתנה 4 כוסות, אני אקבל עוד 4 כוסות לאספרסו, וגם קיבלתי מתנה חבילה של קפסולות, מעבר ל-100 קפסולות שאני מקבל כל חודש. אז זהו, שיהיה לרוויה, לי ולאורחים.